נתונה הפונקציה fx שווה x בריבוע ועוד ax ועוד 6 חלקי x פחות 2 כשa הוא פרמטר. ידוע שאחת מנקודות הקיצון של הפונקציה נמצאת על ציר ה-y, מצא את הערך של a. אז ככה, כשאומרים לי נמצאת על ציר ה-y, אני יודעת שזאת נקודה ששיעור ה-x שלה הוא 0. כשאומרים לי נקודת קיצון, אני יודעת שזאת נקודה שמאפסת את הנגזרת. זה בעצם אומר שאם נגזור את הפונקציה ונציב את ה-x של נקודת הקיצון שהוא 0, זה יאפס את הנגזרת. כלומר, f טאג של 0 שווה 0. אז בואו נעשה את זה, זאת התוכנית שלנו, וככה נמצא את a. אז ככה, נתחיל מלגזור את הפונקציה. כשאני גוזרת פונקציית מנה, במכנה יש לי את המכנה בריבוע, ובמונה אני עושה את הגזירה לאט לאט. קודם כל צריך לגזור את המונה המקורי. הנגזרת של זה, זה 2x ועוד a. ואת זה אני כופלת במכנה, x פחות 2. פחות הנגזרת של המכנה, שהיא 1, כפול המונה בלי לגעת בו. בואו נפתח את זה ונראה מה מתקבל. אז ככה, יהיה לנו פה 2x בריבוע, מינוס 4x ועוד ax פחות 2a, פחות x בריבוע, פחות ax, פחות 6, חלקי כל הדבר הזה בריבוע. אז ax וax יורד, ואחרי כינוס איברים, מה שנשאר לנו זה x בריבוע, פחות 4x, פחות 2a פחות 6, חלקי x פחות 2 בריבוע. כלומר, זאת הנגזרת. עכשיו אנחנו יודעים שאם נציב בנגזרת הזאת את 0, נקבל 0. אני מזכירה שהתוכנית שלנו הייתה לגזור, להציב 0 ולהשוות ל-0. אז בואו נעשה את זה. 0 בריבוע מינוס 4 כפול 0, חלקי 0 פחות 2 בריבוע שווה 0. אז ככה, זה מתאפס וזה מתאפס. המכנה שווה ל-4, אבל במילא אנחנו נכפול במכנה הזה, והוא לא ישנה כלום. ואז נשאר עם מינוס 2a מינוס 6 שווה 0. כלומר, מינוס 2a שווה 6, ו-a שווה מינוס 3. אז מצאנו את הפרמטר. אפשר להציב אותו ולעבור לענות על שאר השאלה. אז זו הפונקציה שלנו עכשיו, אחרי שהצבתי את a, ובסעיף ב1 צריך למצוא את תחום ההגדרה של הפונקציה. אז יש לנו פה מכנה, אנחנו מבינים שתחום ההגדרה הוא ש-x פחות 2 צריך להיות שונה מ-0, מה שבעצם אומר x שונה מ-2. אוקיי, בב2 צריך למצוא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים, אם יש כאלה. אז בואו נעשה את זה בנפרד עבור ציר x ועבור ציר y. נתחיל מציר y. כלומר, נציב x שווה 0. כשאני מציבה בכל הדבר הזה x שווה 0, אני מקבלת y שווה 0 בריבוע, 3 כפול 0 ועוד 6, 0 פחות 2. אז זה וזה 0, יוצא לי 6 חלקי מינוס 2, שזה מינוס 3. אז נקודת החיתוך שלי היא ב-0 מינוס 3. עכשיו עם ציר x. כלומר, נציב y שווה 0. נקבל 0 שווה x בריבוע פחות 3x ועוד 6 חלקי x פחות 2. אם נכפול במכנה, נקבל את המשוואה הריבועית הזאת, וכשאנחנו באים לפתור אותה, לנסות לעשות נוסחת שורשים, אנחנו מקבלים מתחת לשורש את הביטוי הבא. יהיה לנו פה את זה בריבוע, שזה 9, פחות 4 כפול 1 כפול 6, פחות 24. וזה שלילי. כלומר, לזה אין פתרון. אז יש לנו רק נקודת חיתוך אחת עם ציר y, 0 מינוס 3. בב3 צריך את השיעורים של נקודות הקיצון של הפונקציה ואת סוגן.
אז אפשר לגזור שוב, אבל אני מזכירה לכם שכבר גזרנו. הביטוי שהיה לנו קודם עבור הנגזרת היה הביטוי הבא. זה היה לפני שמצאנו את a. אם נציף פה במקום ה-a את המינוס 3 שכבר מצאנו, נראה שהדבר הזה יוצא 6, ואז 6 פחות 6 יוצא 0. כלומר, הנגזרת שלנו יוצאת x בריבוע פחות 4x חלקי x פחות 2 בריבוע. כמובן שאם גזרתם שוב, אז זה בסדר גמור. עכשיו כשאני באה לחפש קיצון, אני משווה את הנגזרת ל-0. דבר ראשון זה לבטל את המכנה. זה משאיר אותי עם x בריבוע פחות 4x שווה 0, ואם אני מוציאה גורם, אני רואה שיש פה שני מאפסים. אחד ב-x שווה 0, ואחד ב-x ששווה ל-4. על הנקודה הזו כבר ידענו, זה מה שהיה נתון לנו, אבל קיבלנו פה עוד נקודה חשודה כקיצון. עכשיו צריך לבדוק האם הנקודות האלה הן באמת נקודות קיצון, ומה הסוג שלהן. אז בשביל זה נעשה טבלה. אז זו הטבלה. יש פה את הנקודות החשודות כקיצון, 0 ו-4, ולא לשכוח שצריך להכניס גם את הערכים שלא בתחום הגדרה. במקרה הזה, x שווה 2, זאת נקודה לא מוגדרת, אז צריך להציב אותה לתוך הטבלה. עכשיו נבחר ערכים מימין ומשמאל לכל אחד מהמספרים. אז ניקח מפה את מינוס 1, את 1, 3 ו-5. וצריך להציב כל אחד מהם בנגזרת ולראות מה הסימן שמתקבל. אז אלו ההצבות בנגזרת, הצבתי בביטוי הזה, וכשאני מחשב את כל אחד מהביטויים, אז הראשון יוצא חיובי, השני שלילי, גם השלישי שלילי, והרביעי חיובי. נשים את זה בטבלה, ונקבל שהפונקציה עולה, ואז יורדת, ואחרי הסימפטוטה שוב יורדת, ואז שוב עולה. כלומר, הנקודות שלנו הן באמת נקודות קיצון, זאת מסוג מקסימום, וזאת מסוג מינימום. ועכשיו צריך רק למצוא להם את שיעורי ה-y. אז בשביל ה-y נציב בפונקציה. אם נציב את x שווה 0 בפונקציה, נקבל שה-y שווה מינוס 3, זה חישוב שכבר עשינו, אבל כמובן שאפשר לעשות אותו שוב. זה 0 בריבוע, מינוס 3 כפול 0 ועוד 6, חלקי 0 פחות 2, זה מינוס 3. כשאני מציבה את 4, אני מקבל את 4 בריבוע, פחות 3 כפול 4 ועוד 6, חלקי 4 פחות 2, וזה נותן לי 5. אז בסך הכל יש לי שתי נקודות קיצון, נקודת מקסימום ב-0 מינוס 3, ונקודת מינימום ב-4-5. בסעיף ב-4 צריך למצוא את האסימפטוטות של הפונקציה המקבילות לצירים, אם יש כאלה. אז בואו נתחיל מהאסימפטוטות האנכיות. האנכיות זה בדרך כלל הערכים שלא בתחום הגדרה. במקרה שלנו, x שווה 2 לא בתחום הגדרה, אז סביר שהוא יהיה אסימפטוטה אנכית. אבל צריך לבדוק שהערך הזה לא מאפס גם את המונה. כי אם הוא מאפס את המונה, אז הוא יכול להיות חור ולא אסימפטוטה. אם אנחנו מציבים פה 2, לא מתקבל 0. כלומר, זה לא מאפס את המונה. ולכן, x שווה 2 זאת באמת אסימפטוטה אנכית, ואני אסביר גם למה. כי זה ערך שמאפס את המכנה ולא את המונה. הסימפטוטה האופקית נקבעת לפי המעלה היותר גבוהה, האם המעלה היותר גבוהה היא במונה של השבר או במכנה של השבר. במקרה שלנו, במונה יש לי x בריבוע, ובמכנה יש לי x בחזקת 1. יש פה 1 כזה שלא באמת רואים אותו. כשהחזקה היותר גבוהה היא החזקה של המונה, אז אין הסימפטוטה האופקית. ולכן אין, יש לי רק אנכית ב-x שווה 2. עכשיו אפשר לעבור לסעיף ג'. בסעיף ג' שואלים אותי, עבור אלו ערכי x הפונקציה שלילית. אז קצת קשה לענות על זה ככה, מה שיעזור לנו מאוד זה לעשות שרטוט של הפונקציה למרות שלא ביקשו. אז בואו ננסה להסתכל. אז הנה, שמתי כאן את נקודות הקיצון, מינימום ומקסימום, וגם את האסימפטוטה ב-x שווה 2. אז קל לצייר את הפונקציה, רואים שכאן היא נצמדת לאסימפטוטה, מגיעה למינימום ושוב עולה. אני אפילו אמשיך קצת את האסימפטוטה כדי להראות את ההצמדות. ואותו דבר בדיוק קורה כאן, היא עולה עד לנקודת קיצון ויורדת. ועכשיו נסתכל
מה התשובה לסעיף ג'. עבור אלו ערכי x, הפונקציה שלילית. שלילית זה אומר שהיא מתחת לציר x. זה אומר שה-y הוא שלילי. כל החלק שהוא כאן, מעל ציר x, זה נחשב חיובי. כל החלק שמתחת לציר x נחשב שלילי. אז החלק השלילי של הפונקציה זה החלק הזה. וזה בעצם כל החלק שנמצא משמאל לישר x שווה 2. כלומר, החלק השלילי מתקבל כאשר x קטן יותר מ-2. ונעבור לסעיף האחרון, סעיף ד'. נתון הישר y שווה k. עבור אלו ערכי k, אין נקודות משותפות לישר ולגרף הפונקציה. נמק. אז ככה, y שווה k זה ישר מקביל לציר x. זה ישר כזה, שהולך מצד לצד, ישר אופקי. ושואלים אותי, עבור אלו ערכים לא יהיו לו בכלל נקודות חיתוך עם הפונקציה. אז תראו, אם הוא יעבור כאן, יהיו לו שתי נקודות חיתוך עם הגרף. רק עם החלק הסגול, הכוונה, עם הגרף של הפונקציה. גם אם כאן יהיו לו שתי נקודות, וגם כאן, אבל אם הוא יהיה בדיוק כאן, בדיוק יעבור ככה, תהיה לו רק נקודה אחת, הנקודת מינימום. ברגע שזה ישר טיפה יותר נמוך מזה, כלומר שה-y שלו יותר קטן מ-5, אז זה ישר שלא חותך בכלל את הגרף בכל החלק הזה. וזה קורה עד מינוס 3. אז כש-y שווה מספרים בין 5 לבין מינוס 3, אין נקודות משותפות לישר ולגרף הפונקציה. התשובה נכתבת ב-k'ים, מכיוון ש-y שווה ל-k. אז התשובה תהיה כש-k בין 5 לבין מינוס 3. וזה סוף התרגיל.